אני מפחדת או לא מפחדת? אני פחדנית או לא פחדנית? פחדנית או לא? לא פחדנית. לא מפחדת מכלום. לא מפחד מאף אחד בעולם. משתבח שמולד. ואז אתה, מה עשית עכשיו? גירית את הלוחם שבך לצאת החוצה. גירית את הלוחם שבך, שמתעלל בך, אחי. היצרה מתעלל בך, אתה הולך לישון בלילה. יו, מה יהיה עם זה? יו, מה יהיה עם זה? יו, מה יהיה עם זה? מה יקרה עם החתונה? חברה שלי תעזוב אותי, אשתי תעזוב אותי, או אשתי לא תעזוב אותי, מובחד שהיא לא תעזוב אותו, לא משנה, כל אחד זה המפחדים שלו. אתה כל הזמן חי בסרט, ואתה נותן לזה להתגבר ולנצח, להתגבר ולנצח. אני לא מפחד. איזה הוא גיבור? הכובש שתצרו. צא למלחמה! הגיבור האמיתי זה כובש תצרו שאני מצליח לנצח את הפחדים שיש לי. את ה... אני לא יכול, אני לא מסוגל ללמוד תורה, אני לא מסוגל לשמור שבת, אני לא מסוגל להתלבש בצניעות, אני מאוד רוצה להתחזק, אני מרחם על אישה שרוצה להתחזק ולא מצליחה. למה? את רוצה להיות שם? תהי שם! תלחמי! אבל אמא שלי אומרת, אמא שלך אומרת זה בסדר, תכבדי אותה, תנשקי אותה. אל תפספסי את מה שאת רוצה בחיים שלך. את רוצה לשמור שבת? את רוצה בית שבו שומרים שבת? תלחמי. אני מכיר אישה 35 שנים נשואה לאדם חילוני. איזה צדיקה, היא בוכה לי, אומרת לי, הרב קשה לי. אמרתי לה, הלוואי שיהיה חלקי בגן עדן איתך. 35 שנה נשואה לגבר חילוני. והיא שומרת שבת, היא קוראת כל השבת תהילים, בעלה הולך לטייל, והיא יושבת בבית וקוראת תהילים. איזה צדיקה, איזה פייטרית אמיתית. איזה לוחמת אמיתית. ואתה יושב ככה ואומר, אני לא מסוגל? דיכאון. חרדות דיברתי, דיכאון. מתחת לשמיכה. קר לי, לא בא לי לצאת מהמיטה, לא בא לי לצאת לעבודה, אני אגיד שאני חולה, אני אתפטר מהעבודה, אין לך כוח לעשות את זה, אין לך חשק ללכת לפה, אין לך חשק לבוא לשיעורי תורה, אין לך חשק לזה. אתה לוחם או לא? פרייר או לא פרייר? אתה נותן לדיכאון לנצח אותך, אחי? קורע אותו. קורע אותו, אתה יוצא עכשיו, חיוך על השפתיים, אתה שם מידי קסיקות ככה, השיניים בחוץ ככה כמו שפן כזה, אתה יוצא ככה, ואתה אומר, אני, מעכשיו, אגרוף, דיכאון, צרח, נותן לו אחד בפה מהפרצוף, חיוך שמח, אני שמח, לא מעניין אותי, אני לא רוצה להיות יותר עצוב, אני לא יהיה לעולם עצוב, לא משנה מה יקרה.